אילן עלה על טרמפ בצומת נסמיע, והוא נחטף על ידי החמאס. בדרכו לאפטר לאמא שלי, כאילו לבית, ומאז נעלמו עקבותיו. בשנת 91, מוחמד שרתחה נשפט בעזה, הוא נדון לשלושה מעשרי עולם. כשהוא עמד בבית המשפט בעזה, הוא אמר, אני יוצא ואני אעשה עוד פעם, אכתוב חיילים ואני ארצח אותם. מוחמד שרתחה שוחרר בעסקת שליט ושופך אור על אחת הפרשיות המסעירות בישראל. חטיפת שני החיילים אבי סספורטס ואילן סעדון ב-1989. שרתחה היה חבר החוליה והוא זה שרצח את סעדון וסירב במשך שנים לגלות את מקום קבורתו. למה العدو لم يساعدنا في الكشف عن ناس الان سيتم البحث عنهم ناس مفقودين من 67 اسرائيل عندها سجون سريه سجون فيها ناس محبوسين مش معروفين 7 سنين و4 خدشين نمشخوا خيپوسيم 7 سنين و4 خدشين خفسوا ات غوفات ايلان سعدون باتي للكلب بشكما وبكشتي لفجشيم سار شخاده شفتي كمه شني شبت ليدها ואמרת, איפה אחשי? תגיד לנו, איפה אחשי? תעשה טוב, עדיין, זה הרבה שנים. אני לא יודע, ואת לא... את גם לא מהווה איום עליי, כי אני באמת אשתחרר. זה לא אכפת לי אם עכשיו אני אשתחרר עוד כמה שנים, אבל ככה, אני לא יודע. והוא ישב וחייך לי בפרצוף, ואני בוכה, והוא מחייך. רציתי לחנוק אותו. ככה, לחנוק אותו, אבל הידיים שלי גבולות. כשלא הסתדר לי עם חשר שחדה, הלכתי לפגש עם אחמד יסין. אני בעורך דין ואימא שלי, אלא אני עורך דין שמצג אותנו. ואמרתי, אמא שלי, אל תפקי, כי אני כבר עבדתי את הסרט הזה, אני בכיתי לעזרה שחדה והוא צחק לי בפרצוף. אז היא אומרת, לא איפה הבן שלי, אני לא יודע, אני גם אבא, אבל אני לא יודע. אבל זה לא נכון, בטח הוא ידע הכל, הם לא רצו להגיד. והלי, אני, שעדו אינה בן סעד הום כאן. עמלי תבדו לי, תבדו עמלי אינסני. יברזו, לג'תת אול מפקודים ענדהום, כולנו מסעדים נעתיהו, נפרד על ג'תת מוג'ן ענה. אמא תבקו, אמא מה תבקיש. מוחמד שרתחה מודה היום בפה מלא ובגלוי. מי נתן את ההוראה לחטוף את אבי סספורטס ואילן סעדון, זיכרונם לברכה? לאמר משייך אחמד יסין ואמר משייך סלאח שחאדה. השייך אחמד יסין, מייסד חמאס וראש הזרוע הצבאית סלאח שחאדה, שחוסל בעזה ב-2002 בחיסול שנוי במחלוקת בגלל מספר הנפגעים הרב באותה תקיפה, הם נתנו את ההוראה לחטוף את סספורטס וסעדון. מחמוד אל-מבחור, שחוסל לפני כמעט שנתיים בדובאי, היה הנהג שהסיע את החוליה. علاقته علاقه مباشره وعلاقه تنفيذيه مباشره كان هو السائق كان امهر السائقين لانه كان صاحب ورشه بيجو فكان يعني بامكانيته لو تعطلت السياره في اماكن حرجه انه يصلحها عنده الخبره والقياده اكثر من السائقين يعني سائق مع خبير فكان له التنفيذ المباشر في العمليتين المبخوخ كيدوا يصيح ليملت على بسلم ادرجات بخماس وافخ لكنيان الجدول של نشك تخمشت وامتص الى خيما اخرين عد شخوسال على بيبر سوميم زارين بيدى الموساد بدبي לפני פחות משנתיים شرط خوشار خبري اخوليا نشبطوا لمعسر العالم אבל تعانته وهي بتوخ شيشتخرر مرينا في محطات من بدايه الاعتقال كانت كلها محطات امل عملية خطف تولدانو كان في عنا عمل خطف فاكسمان انتهت اجت بعد خطف فاكسمان كان لنا امل خطف شارون ادري كان عندنا امل فكانت محطات كل مسير عملية خاصة عندنا امل فكنا عايشين طول الوقت على الامل هذا ساعدنا هذا خلانا نشعر بالامل اللي القرآن علمنا فيه כשאמרו שהוא משתחרר מהכלא, אז אתה יודע, הראו את אבי סספורטה ואת אילן סעדון, ואז ראו את התמונה שלו. לא, מאז לא, מ-91 לא ראיתי את הפרצוף שלו. בעצם ראית במשפט שלו? בטח, הייתי במשפט בעזה, כן. הייתי במשפט שלו, במשפט של אחמד יסין גרמה, הייתי במחסום ארז. גופתו של אילן סעדון נמצאה במאי 1996, אבל לא בסיוע של שרתחה, שמשך כל השנים בכלא המשיך לטעון שאין לו מידע איכן נקברה הגופה. היום, אחרי יותר מ-22 שנים, הוא אומר, אני עמלתי לעמלתו ולם אנדם עליה.
ואין אנדם עלי. ויש לו בקשה אחת קטנה. הוא בדיוק עמד לסיים תואר ראשון באוניברסיטה העברית בירושלים. מוחמד שרתחה מבקש לסיים את התואר, וכל מילה מיותרת. والله انا الحمد لله يعني الشباب البركه في الشباب المناضلين كثار ما هم مش في حاجه الي يعني شباب اصبحت لهم عندي خبرات اكثر منا اصبحت عندها قوه اكثر منا اصبحت عندها تضحيه اكثر منا فاحنا نفتخر في هذا الجيل اللي احنا انشأناه يعني سيواصل مشوار وسيصل الى ابعد ما يستطيع وابعد ما يحقق انتصاراته ان شاء الله اما بيمشي حمادو هيرب البيوغرافيا של סטיב ג'ובס בקגלים ומעמידת תורית וגם יודה פוליקר חוזר לשורשים היווניים